האם ניסית בכל כולך להבין את ה... להבין את, ה... את, ה... את אותו דבר שאתה חושב שאי אפשר להבין אותו? זאת אומרת שבעצם מה אמרנו? אמרנו שהשכל מוגבל, או הבאנו טיעונים שאומרים שהשכל מוגבל, כי זה די לא אומר שהוא מוגבל, זה שיש טיעון זה לא אומר שאין לו הפרחה. אבל נניח שהבאנו הוכחה מסוימת לכך שהשכל מוגבל, אבל עדיין, מכך אי אפשר להסיק שיש דבר אפילו אחד בעולם שאי אפשר להבין אותו. כי יכול להיות שאפשר להבין את המציאות בשכל המוגבל, וכל זמן שבן אדם לא לקח את כל השכל המוגבל שלו, ואת כל כולו, את כל כוחו, את כל רצונו, השקיע אותו בלהבין את, את המציאות, האדם עדיין לא יכול להיות בטוח האם יש דברים במציאות שאפשר להבין אותם, או שאי אפשר להבין אותם בשכל מוגבל, כי האדם עוד לא הגיע לקצה. זאת אומרת, כל זמן שלא הגעת לגבול, אתה לא יכול לדעת מה יש בגבול. אולי באמת יש גבול ואחר כך יש תהום. נניח, נגיד שבן אדם עומד על איזה, הר, והוא רואה, כמו נגיד כדור הארץ, פעם חשבו שכדור הארץ, אם אתה צועד, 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 אתה נופל. עכשיו הרגילו שכדור הארץ עגול. פשוט נסעו, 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 וראו שהגיעו לנקודת התחלה, וואלה, אני לא נופל. זאת אומרת שכל זמן שהבן אדם לא מגיע עד הקצה הסופי, הוא לא יכול להיות בטוח מה יש בסוף. הוא רק יכול לשער, יכול להגיד, נראה לי ש, נדמה לי ש. אבל בן אדם לא יכול להגיע בצורה ודאית למסקנה של אי אפשר להבין את הכל. כי כל זמן שלא ניסית לקחת את כל השכל שלך וניסית להבין עד הסוף, אתה לא יכול להסיק שום מסקנה לגבי מגבלת השכל האנושי. בדיוק כמו שאותם חוכמולוגים שחשבו שאם הולכים עד הסוף נופלים בכדור הארץ, מה שהם צריכים לעשות זה פשוט ללכת עד הסוף ולראות שלא נופלים משום מקום. זאת אומרת שבעצם הבנו שהשכל מוגבל, והבנו שכל זמן שהבן אדם לא השתמש בסך כל השכל שלו, הוא עדיין לא יכול לדעת שהשכל מוגבל להבין את המציאות. כי אולי בכל זאת יש דרך להבין את המציאות, למרות שהשכל מוגבל. כי אולי כדי להבין את המציאות לא צריך שכל בלתי מוגבל. ועכשיו נלך לדבר נוסף. עכשיו בוא נניח לצורך ההנחה שבאמת יש במציאות דברים שכדי להבין אותם צריך בשביל זה שכל בלתי מוגבל. עכשיו נשאל שאלה, האם אפשר בשכל מוגבל להבין דבר בלתי מוגבל? עכשיו לכאורה יש כאן דבר בהיפוכו. למה דבר בהיפוכו? כי מה בעצם שאלנו? אנחנו אומרים כזה דבר, אמרנו בוא נניח שהשכל של האדם מוגבל. הסברנו למה הוא מוגבל, בן אדם לא יכול לחשוב על אינסוף, בן אדם לא יכול לחשוב על דבר בהיפוכו. בוא נניח שהשכל של הבן אדם מוגבל. עכשיו בוא נניח הנחה נוספת, בוא נניח ש... יש במציאות דברים שכדי להבין אותם צריך שכל בלתי מוגבל. עכשיו נשאל, האם מכך, כי זאת רק הנחה, כי אנחנו לא יכולים להיות, בן אדם לא יכול להיות בטוח בכך שיש במציאות דברים שכדי להבין אותם צריך שכל בלתי מוגבל. מאוד יכול להיות שכל מה שבמציאות כדי להבין אותם מספיק שכל מוגבל, אבל בוא נניח לצורך הדיון שיש במציאות דברים שאי אפשר להבין אותם בשכל מוגבל, חייבים שכל בלתי מוגבל. עכשיו נשאל שאלה, יש לנו מצד אחד שכל, אנחנו מצד אחד מניחים או הוכחנו שיש שכל מוגבל, מצד שני נניח שבמציאות שלנו צריך שכל בלתי מוגבל כדי להבין את המציאות. עכשיו נשאל, האם מכך שאמרנו שיש שכל מוגבל, מכך שאמרנו שיש במציאות דברים שצריך שכל בלתי מוגבל להבין אותם, האם מכך אפשר להוכיח שהאדם לא יכול להבין את כל המציאות? לכאורה אין פה שום שאלה, למה אין פה שום שאלה? כי אם אמרנו שהשכל מוגבל, ואמרנו שצריך שכל בלתי מוגבל, כדי שיש דברים במציאות שצריך שכל בלתי מוגבל להבין אותם, אז בעצם ההגדרה שיש דברים שכדי להבין אותם צריך שכל בלתי מוגבל, בעצם בזה עצמו אמרנו שאי אפשר להבין אותם בשכל מוגבל, כי ההגדרה עצמה אומרת שצריך שכל בלתי מוגבל. אז בזה בעצם אמרנו ששכל מוגבל לא יכול להבין. אז בעצם זה כמו הנושא של הדבר מפוחו, בן אדם לא יכול במחשבה שלו להכיל שתי מחשבות בו זמנית. הוא לא יכול להגיד כן, מצד אחד השכל שלי מוגבל, מצד שני יש דברים שאי אפשר בשכל מוגבל להבין אותם, ומצד שני שאי אפשר בשכל מוגבל להבין דברים שאי אפשר להבין אותם בשכל מוגבל. אז לכאורה התשובה פשוטה, זאת אומרת שאם נניח שהשכל מוגבל, ונניח שהוכחנו שהוא מוגבל, ועכשיו אם נניח שיש במציאות דברים שכדי להבין אותם חייבים שכל בלתי מוגבל, אז לכאורה הוכחנו שאי אפשר להבין את המציאות. אבל יש כאן אבל, הוכחנו בשכל האנושי
שאי אפשר להבין את המציאות. הוכחנו. לא שוכחנו שאי אפשר להבין את המציאות, הוכחנו שאם נאמר שהשכל מוגבל, או נניח שוכחנו שהשכל מוגבל, הוכחנו שאם נאמר שיש דברים שצריך שכל בלתי מוגבל להבין אותם, אם כן ממילא אמרנו, בעצם זה שאמרנו שצריך שכל בלתי מוגבל להבין, ממילא אמרנו שבשכל מוגבל אי אפשר להבין. אבל אף על פי כן, זאת לא האמת. למה זאת לא האמת? ושאני אומר זאת לא האמת, אני לא מתכוון לומר, אני לא מתכוון להוכיח או לטעון שאפשר להבין את המציאות בשכל בלתי מוגבל. אני בא לטעון שגם אם נאמר שהשכל מוגבל, וגם אם נאמר שיש במציאות דברים שצריך שכל בלתי מוגבל כדי להבין אותם, עדיין אי אפשר לדעת בוודאות שבן אדם בשכל מוגבל לא יכול להבין את המציאות. למה? איך זה יכול להיות? אבל זה דבר ביפוחו. מצד אחד אמרנו שיש דברים שצריך שכל בלתי מוגבל להבין אותם. מצד שני אמרנו ששכל מוגבל. אם כן, לא יכול להיות שבשכל מוגבל תבין דבר שצריך שכל בלתי מוגבל עבורו. ואני אומר שגם הדבר הזה הוא לא הוכחה לכך שאי אפשר להבין את המציאות. אני לא אומר שאפשר, אני רק אומר שזה לא הוכחה לכך שאי אפשר. ולמה? כי בגלל שהשכל של האדם מוגבל, ובגלל שהאדם יודע שהשכל שלו מוגבל, לכן ממילא הוא צריך להבין שגם ההבנה שלו שהשכל מוגבל, וגם ההבנה של האדם שיש דברים שצריך שכל בלתי מוגבל כדי להבין אותם, וממילא כביכול לנסות להוכיח שאי אפשר בשכל מוגבל להבין דברים בלתי מוגבלים, האדם צריך לזכור שגם את זה עצמו הוא מבין רק בשכל מוגבל. זאת אומרת, ברגע שבן אדם מבין ומודה על האמת שהשכל שלו מוגבל, בעצם זה אומר, באותו רגע מה שאמור לקרות לבן אדם זה להבין שהוא לא יכול להיות בטוח בשום דבר. בשום דבר הוא לא יכול להיות בטוח. זאת אומרת, הוא יכול להמשיך לחיות ולהגיד, אם אני רואה מולי קיר, אז אני אניח שיש קיר ואני לא אכנס לתוך הקיר. אבל האם זאת האמת לאמיתה? האם בן אדם יכול להיות בטוח ב-100% בדבר כלשהו במציאות? התשובה היא שלא. זאת אומרת, אם בן אדם מבין שהשכל שלו מוגבל, באותו רגע הוא לא יכול להיות בטוח בשום דבר. אפילו הוא לא יכול להיות בטוח בכך שהשכל שלו מוגבל. זאת אומרת, בן אדם נגיד, הוכחנו שהשכל מוגבל, אבל בגלל שהשכל מוגבל, זה אומר שגם ההוכחה שהשכל מוגבל, גם היא עצמה נעשית בשכל המוגבל. אז מאחר שזה בשכל מוגבל, במילה זה אומר שגם ההוכחה שהוכחנו שהשכל מוגבל, גם היא עצמה מוגבלת. כי יש שכל מוגבל שהוכיח שהוא מוגבל. אבל גם ההוכחה עצמה נעשתה בשכל מוגבל, ושכל מוגבל כמובן שהוא לא יכול לייצג את אבסולוטית, הוא לא יכול לייצג את התמונה המציאה של, את התמונה המלאה של המציאות. כי אם השכל היה בלתי מוגבל, אז הייתי אומר, אני יש לי שכל בלתי מוגבל, עכשיו אני בשכל הבלתי מוגבל שלי אומר שזה מוגבל, שדבר מסוים מוגבל. ואז הייתי אומר, אוקיי, שכל בלתי מוגבל, הוא יכול להיות אינדיקציה לדבר כלשהו שהוא באמת ככה. אבל מאחר שאדם מבין שהשכל שלו מוגבל, ממילא זה אומר שגם ההבנה של האדם שהשכל שלו מוגבל, גם זה עצמו נעשה בשכל מוגבל. ולכן האדם לא יכול להיות בטוח, אפילו לא שהשכל שלו מוגבל. כל שכן וקל וחומר שגם אם נאמר שכן, השכל מוגבל, אבל עדיין בן אדם לא יכול להוכיח או להיות בטוח שאי אפשר להבין דברים שצריך בשבילם שכל בלתי מוגבל. כי אולי יש שכל בלתי מוגבל, שבו כן אפשר למצוא דרך ששכל מוגבל יבין דברים שצריך בשבילם שכל בלתי מוגבל. אולי כן יש דרך. בן אדם צריך להיות פשוט אמיתי, לשאול את עצמו, האם זה שאני לא מסוגל למצוא תשובה לשאלה, או לפרדוקס, שיש שכל בלתי מוגבל, שבו בעצם, שיש שכל מוגבל, שבו אנחנו נבין דבר בלתי מוגבל. זה שאני לא מצליח להבין איך בשכל מוגבל אפשר להבין את הבלתי מוגבל. האם זה אפשר להוכיח או להיות בטוח שזה בלתי אפשרי? הרי האדם עצמו צריך להגיד לעצמו, הרי אני עצמי יודע שהשכל שלי מוגבל, אז איך אני יכול להיות בטוח בכלל במשהו? ולכן בן אדם צריך להתחבר לאמת. והאמת היא שבן אדם חושב שהשכל שלו מוגבל וזה בסדר גמור. אבל כשבן אדם חושב שהשכל שלו מוגבל, הוא במילה צריך להבין שגם זה שהוא חושב שהשכל שלו מוגבל, גם זה עצמו נעשה בשכל מוגבל. וגם זה שבן אדם מנסה להסיק מסקנה שאי אפשר בשכל מוגבל להבין מציאות בלתי מוגבלת, גם זה עצמו בן אדם צריך להודות על האמת, והאמת היא שגם את זה עצמו הוא מניח את זה רק בשכל מוגבל. ולכן גם אם זה נכון, אבל אי אפשר להיות בטוח בכך. זאת אומרת, יכול להיות באמת שהשכל של האדם מוגבל, ושיש במציאות דברים שאי אפשר להבין אותם בשכל מוגבל, ויכול להיות שאין שום אפשרות בעולם,